אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי עניין של נדודי שינה וקושי להירדם. והשאלה הנשאלת זה בעצם מה בן אדם צריך לעשות כאשר הוא מנסה להירדם ולא מצליח להירדם. וקודם כל התשובה הפשוטה ביותר לשאלה הזאת היא שלא בכלל חייבים להירדם. זאת אומרת, הרבה מאוד מצבים האדם לחוץ מכך שהוא לא נרדם. למרות שבאמת מצד אמת הוא לא צריך להירדם, מי אמר שאתה צריך להירדם, ומה יהיה רע אם תהיה ער בלילה ותישן ביום, מה יקרה? לא יקרה שום דבר. זאת אומרת, יש באמת מצבים שבהם לדוגמה בן אדם חייב להירדם בלילה כי הוא צריך לקום בבוקר לעבודה וכו' וכו', אילוצים כאלה ואחרים, אבל יש מצבים מסוימים שבהם אין לאדם אילוצים, אבל הוא בגלל שהוא משוגע, אז הוא חושב שבלילה חייבים לישון וביום חייבים להיות ערים. למה? כי ככה שיגעו אותו וככה הוא חושב. והעניין הוא שהרבה מאוד מצבים, אם אתה לא מצליח להירדם, אז אל תירדם, לך תעשה משהו עם עצמך, תחשוב שעכשיו בוקר, תדליק אור, מבחינתך זה עכשיו בוקר, תבדוק מה היית עושה בבוקר, תעשה עכשיו, תמצא את התעסוקה, תשיג את עצמך, וכשתהיה עייף אתה תירדם, ואל תדאג, בסוף אתה תהיה עייף, אי אפשר להמשיך להיות ער לנצח, בסופו של דבר אתה תירדם בין כך ובין כך. אם קשה לך להירדם, תהיה בטוח שבסופו של דבר תירדם. זאת אומרת, בעצם, כאשר קשה לאדם להירדם, דבר ראשון שהוא צריך לבדוק, זה אם בכלל אני חייב להירדם, אולי אני לא חייב להירדם, אולי אני יכול להישאר ער, מי החליט שבלילה דווקא צריך לישון, אולי בלילה אפשר להיות ערים. זה דבר ראשון. הדבר השני הוא, לגבי מי שכן צריך להירדם, אם הוא אומר, טוב, אבל אני כן צריך להירדם כי עוד כמה שעות אני צריך לקום וכו' וכו' וכו', מה אז לעשות במקרה כזה? ופה יש שני רבדים. הרובד הפנימי יותר, הוא שהאדם צריך לנסות לבדוק מה הדבר שמקשה עליו להירדם. מה זאת אומרת? למה בן אדם לא נרדם? מה זה להירדם? להירדם פירושו לנוח. התודעה, המחשבה של האדם נחה, ואז האדם עובר למצב של שינה גם בגוף שלו. וכאשר האדם לא מצליח להירדם, זה נובע בגלל שיש לו איזה מחשבה כלשהי שמציקה לו, איזה משהו שמטריד אותו. עכשיו, יכול להיות שהמחשבה הזאת היא ברמת המודעות של האדם, ברמת המודע, ויכול להיות גם כן שהמחשבה הזאת של האדם היא ברמת התת מודע. זאת אומרת, האדם רק מרגיש שמשהו מציק לו, יכול להיות שהוא מרגיש איזה מועקה, איזה חרדה, איזה לחץ, איזה פחד, אבל הוא לא מצליח לדעת מה אותו דבר שבאמת מציק לו. והעניין הוא שמי שרוצה לפתור את הדבר הזה בשורשו, מי שרוצה לפתור את הבעיה של הנדודי שינה בשורשה, דהיינו בשורש של הבעיה, הוא פשוט צריך לנסות ללכת בדרך הקשה, שהיא לאתר את אותה המחשבה שמציקה, ולנסות להגדיר אותה בדיוק, ולנסות לנתח אותה ולהבין אותה, ובנאדם צריך לשאול את עצמו, מה היא אותה מחשבה שמציקה לי להירדם? על מה הראש כל הזמן חושב שמציק להירדם? על מה? על בעיות בעבודה, על בעיות בריאות, על בעיות במשפחה, מה אותה מחשבה שמפריע להירדם? והאדם צריך להתמודד עם המחשבה הזאת ברמה האישית שלו מול המחשבה, כי כאשר האדם לא מצליח להירדם בלילה בגלל המחשבה, זה רק סימפטום, זו רק תוצאה של כך שיש לו משהו שמציק לו בחיים שלו בכלל. זאת אומרת, האדם יש לו משהו שמציק לו, לדוגמה הוא מפחד שיפטרו אותו, הוא מפחד מה יהיה עם אשתו, הוא מפחד מה יהיה עם הילדים, הוא מפחד מה יהיה איתו, כל מיני מחשבות שמציקות לו. ואחד מהתסמינים של המחשבה התורדנית והפחד או הלחץ שיש לאדם, זה בא לידי ביטוי בכך שהוא לא מצליח להירדם. והאדם שרוצה לעבוד בצורה מסודרת, הוא צריך לנסות לאתר את אותה מחשבה שמציקה לו ולהתמודד איתה עד הסוף, ולא לפחד, פשוט לקחת את המחשבה הזאת כפרויקט, לנסות לנתח אותה, לנסות להבין מה בעצם מפריע לי, מה מלחיץ פה. ובן אדם צריך להתמודד עם המחשבה התורדנית עצמה, ואחרי שאדם מתמודד עם המחשבה התורדנית עצמה, שזה לצורך העניין יכול לקחת לו יום, יכול לקחת לו שבוע, יכול לקחת לו שנה, זה לא משנה, אבל ברגע שאדם מצליח להתמודד עם המחשבה הזאת באמת, אז הוא מצליח להירדם ברוגע אמיתי. זאת אומרת, הוא לא צריך כדורים, הוא לא צריך לעשות טריקים, הוא לא צריך שום דבר, הוא פשוט רגוע מתוכו. וכאשר הוא רגוע מתוכו, הרבה יותר קל להירדם, כאשר האדם רגוע מתוכו. ואומנם, ואז השאלה נשאלת, טוב, ומה יעשה האדם עד שהוא יצליח לטפל בבעיה הזאת בשלמות? זאת אומרת, עד שהאדם יצליח לאתר את אותה מחשבה שמציקה לו ולפתור אותה בשלמות, מה יעשה האדם עד אז? איך הוא ירדם עד אז? והתשובה לשאלה הזאת היא גם כן די פשוטה. עוד פעם, היא לא,
היא אמורה לעבוד ברוב המקרים, אבל היא לא מדע מדויק. למה היא לא מדע מדויק? כי היא לא פותרת את הבעיה בשורשה. הדרך המוחלטת שהאדם, המחשבה לא תציק לו להירדם, זה רק על ידי שהוא פותר את המחשבה. זאת הדרך הוודאית. אם תצליח לאתר את המחשבה ולפתור אותה ולהתמודד איתה ברמה האישית, זאת אומרת, נגיד לדוגמה, אתה מפחד שפטרו אותך, אז תתמודד עם המחשבה הזאת, בלי קשר לזה שזה מפריע לך להירדם. פשוט תתמודד עם המחשבה הזאת. אם אתה לא שלם עם עצמך עם איזה משהו, משהו מעיק עליך, פשוט תתמודד עם הדבר הזה בלי קשר לכך שאתה לא מצליח להירדם. ואז במילה המחשבה הזאת לא תפריע לך להירדם, וזה אמור לעבוד ב-100%. אבל מה יעשה האדם עד אז? והתשובה היא שינסה להירגע, גם אם לא ב-100%, שינסה להירגע באופן יחסי. מה זאת אומרת? העניין הוא די פשוט. כאשר האדם מנסה להירדם והוא לא מצליח להירדם, והוא לחוץ מכך שהוא לא מצליח להירדם, הדבר הזה עוד יותר מהיר את האדם. עכשיו, בסופו של דבר, אם האדם נלחם בעצמו, אז הרבה פעמים הוא מתעייף מרוב זה שהוא נלחם בעצמו והוא נרדם. מרוב זה שהוא כבר התעייף מלהילחם בעצמו, אבל הלוגיקה היא די פשוטה. ברגע שהאדם חי ביום יום והוא עושה הרבה פעולות, אז הוא לא יכול להירדם, כי המחשבה שהוא כל הזמן רצה ורצה ועושה וחושב. ברגע שאדם רוצה להירדם, הוא צריך לעצור את המחשבה. זאת אומרת, הוא צריך לחשוב על דברים שלא כרוכים במאמץ, לחשוב על דברים לא עמוקים, לחשוב על דברים לא עיוניים. זאת אומרת, לחשוב על דברים כליליים, לחשוב על דברים שהם, שאין בהם הרבה עומק, לחשוב על דברים, דברים רגועים, דברים שקטים, דברים, דברים שהם חסרי משמעות במרכאות, דברים שאין להם איזה פיתוח של איזה דיון אינטלקטואלי בתוך הראש של הבן אדם. וכאשר האדם מנסה להירדם ולא מצליח, אם הוא מתחיל להילחם בעצמו, רגע, אני נרדמתי או לא נרדמתי? נרדמתי או לא נרדמתי? אם האדם נמצא במאבק הזה, אז המאבק עצמו מאיר את האדם, המאבק עצמו לא נותן לאדם להירדם. ומה שאדם צריך לעשות זה פשוט לנסות להירגע. ולהירגע, דבר ראשון, פירושו, לא להילחץ מכך שאתה לא מצליח להירדם. זאת אומרת, אתה מנסה להירדם, אתה לא מצליח להירדם, אל תלחץ מכך שאתה לא מצליח להירדם. פשוט תירגע. תגיד, אני לא מצליח להירדם, גם זה בסדר. אני אמשיך לשכב על המיטה, יעצום את העיניים וינוח בגוף. ואז השינה תבוא מעצמה. אבל אם האדם לא מצליח להירדם, ואז הוא קם, ולאו דווקא קם פיזית, יכול להיות שהוא קם במחשבה שלו, מתחיל לחשוב, רגע, למה אני לא נרדם? מה קורה? ומתחיל להתעסק עם הדבר הזה, אז בעצם הוא רק עוד יותר מהיר את עצמו, גורם לעצמו להתעורר עוד יותר. ואז כל שכן שהוא לא מצליח להירדם. ולכן האדם, ברגע שהוא לא נרדם והוא רוצה להירדם, הוא לא צריך ללחץ מכך שהוא לא נרדם. פשוט תנסה להירגע. תירגע, אתה לא נרדם, לא קרה שום דבר. אוקיי, תמשיך לשכב על המיטה, תעצום עיניים ותנוח. אל תנסה להירדם, כי לנסות להירדם זה גם כן מאמץ, זה גם כן פעולה, זה גם כן דבר שמאיר אותך. פשוט אל תנסה להירדם. ואם לא תנסה להירדם ותירגע, ממילא בסופו של דבר אתה מגדיל את הסיכוי שאתה תירדם. אם אנחנו נשים לב, שלושת הדברים שאמרתי, המכנה המשותף שלהם הוא אותו מכנה משותף, כי המכנה המשותף הוא הרוגע. למה? הדבר הראשון שאמרתי, אם אתה לא מצליח להירדם, תירגע. מי אמר בכלל שחייבים להירדם? אולי לא חייבים להירדם. השורש של הדבר הזה הוא שאתה צריך להיות רגוע. העצה השנייה שנתתי זה תנסה לבדוק מה מטריד אותך ותנסה להירגע. עוד פעם, הקטע של תנסה להיות רגוע ותנסה לאתר את אותה מחשבה שמציקה לך ולהתמודד איתה, להיות רגוע ואז במילה תירדם. בעצה השלישית שנתתי זה אל תלחם בכך שאתה לא מצליח להירדם, פשוט תירגע, תמשיך לנוח ותירגע. והמכנה המשותף בסופו של דבר הוא העניין של הרוגע. אתה רוצה להירדם, להירדם, לישון, פירושו לנוח, להיות רגוע. אם אתה מתחיל להלחיץ את עצמך, ולא משנה ממה, אתה לא יכול להירדם. אלא אם כן, אתה כל כך תלחיץ את עצמך, עד שתייף ותירדם מרוב ומאבק. אבל אם אתה רוצה להירדם בשינה נעימה, פשוט תנסה להירגע. להירגע לא משנה איך. תנסה פשוט להירגע. תחשוב על משהו מרגיע, תחשוב על משהו אחר. יש לאדם בחירה חופשית, יכול לבחור, לחשוב על משהו אחר. תבחר, לחשוב על משהו אחר. ועל ידי שהאדם רגוע, ממלא, הוא גם נרגע בנפש שלו, בתודעה שלו, וגם נרגע ברגיעה של הגוף ונרדם, ושתהיה לכולם שינה נעימה. תודה.